טוב, אני הולכת להכין סלט כזה של מלא ירקות עם מלא סבי טיבול, אוף, והשוס של הסלט זה הרוטב חמת בפנים. הנשק הסודי שלי זה משהו שכל החברים שלי וכל המשפחה שלי אוהבים שאני מכינה. אני מכינה אותו לכל מיני דברים, לא רק לסלט, גם לספרינג רולס, גם לאוף. זה מעולה וזה הכי פשוט להכין. אני מדליקה את הקיריים ומחממת את הווק. לווק אני מוסיפה קצת שמן ואת השילוש הקדוש של הבישול האסיאתי שהוא ג'ינג'ר, שום וצ'ילי. הכל אני מוסיפה קצוץ כי גם האוף שלי הוא תחון ואני אוהבת שכל הדברים חתוכים באופן אחיד. דרך אגב, למה זה טוב להכניס את השלושה תבלינים האלה לשמן לפני שהוא ממש ממש רותח? כי הטעמים שלהם נפתחים תוך כדי שהשמן מתחמם ו... הם מעשירים גם את הטעם של השמן. עכשיו כשהשמן כבר חם, אני מכניסה חזה עוף טחון, ואני טיפה מפוררת אותו כדי שהוא יישאר פירורי כזה, כי במחבת יש לו נטייה להידבק ביחד וליצור מין כדורים כאלה קצת יותר גדולים. אני אמשיך לטגן עד שכל העוף משנה את הצבע למין לבנבן כזה, כמו שהוא מתחיל לעשות פה. עכשיו, כשכל העוף החליף צבע, אני מוסיפה כף, אולי שתיים, של רוטב סויה. הסויה נותנת גם מליחות, כי לא הוספתי בכלל מלח, וגם תראו איזה צבע, לאט לאט זה מקבל. את זה צריך לעשות על הקיריים בחום ממש גבוה, באופן כללי בבישול אסיאתי, אבל ספציפית כשמוסיפים את הסויה, הקיריים חייבות לעבוד בגז, אחרת לא קורה האפקט הזה של הזיגוג של העוף. אני מחבה את האש, זה טיפה צריך להתקרר, בינתיים אני מכינה את הרוטב. למעבד מזון שלי אני מכניסה ככה. חמת בוטנים, מיץ ליים, או לימון אם אין לכם ליים, רוטב סויה, ורוטב דגים גם. ג'ינג'ר, לא צריך ממש לקצוץ, כי המעבד הרי תכף יתחן פה את כל הרוטב, אז אני רק... כזה חיתוך גס, כף של סוכר חום, שתי שיני שום, לא צריך לקטוש אותם או לקצוץ אותם כי המעבד יעשה הכל, וצ'ילי מנוקה מחרצנים. אם אתם אוהבים יותר חריף אז תשאיר את החרצנים, כי החרצנים זה בעצם החלק הכי חריף בצ'ילי. אני סוגרת ו... הכי כיף כשיש כוס קטנה כזאת ולא צריך ללכלך את כל המעבד מזון בשביל כולו רוטב. כל המרכיבים שלנו מוכנים, נשאר רק להרכיב את הסלט. אז לקערה גדולה, וצריך קערה גדולה כי יהיה פה הרבה סלט ואתם רוצים הרבה סלט, זה הולך להיות טעים לאללה. אני שמה סלק טרי, כלוף שחתכתי לגפרורים, גזר כלוף טרי, אף הוא חתוך לגפרורים, גמבה, חתוכה לגפרורים, גם מלפפון לדעתי אפשר אפילו לחתוך עוד אחד. הסלט הזה, זה הדבר האהוב על החברות שלי שאני מכינה, הוא להיט ואני מתבקשת להכין אותו או באמת את הספרינג רולס בדפי אורז שגם הם עם רוטב בוטנים. כל פעם שאנחנו מכינות איזה ארוחה או יש לנו איזה מפגש, אז זה מה... איך נקרא לזה? מהלהיטים שתמיד מבקשים ממני להביא. אני לא יכולה לבוא ולא להביא משהו, אבל האמת, אני גם לא רוצה לבוא ולא להביא משהו, זה כל כך כיף לי, ואני עושה את זה בשמחה, ואני גם אוהבת שאנשים מבקשים, כי זה אומר שהיה להם טעים, ואני הכי אוהבת שאוהבים את האוכל שלי. אני רוצה קודם להרבב את הסלט, בוא נטעם רגע את הרוטב. מעולה. עכשיו את הסלט, חשוב כשמערבבים, התנועה היא כלפי מעלה, לא כלפי מטה, אני לא רוצה שהסלט יידחס, או... שהירקות יישברו. אני רוצה שהכל יהיה להפך, אוורירי כזה, ולעשות לזה פלאף כלפי מעלה. הירקות שלי מצופים היטב. מעבירה את הסלט לקערה נקייה. ועליו, בנדיבות, אני שמה חופן כוסברה, וגם חופן של עלי ננה. שניהם ממש בנדיבות. אם אני מכינה את המתכון הזה לאירוח, אני מביאה בדרך כלל קופסה של הירקות החתוכים, את הרוטב בנפרד ואת העלים בסקית או גם בקופסה נפרדת, כי
מהרגע שמערבבים צריך צ'יק צ'אק לאכול, אחרת הכל נרטב כזה מהרוטב וזה מאבד מהפריחות שלו. באופן כללי סלט צריך לערבב אליו את הרוטב רגע לפני ההגשה. העוף חמים, אפשר דרך אגב להשתמש בו גם ממש קר, לא להשתמש בו מאוד חם, כי הוא ירקח כזה את כל הירקות הטריים והעלים, וזה הכל יהיה כזה עייף וחבל. זהו, והסלט שלי מוכן. רוצה לטעום? תודה.